שלום, כאן רג'י, והטיפ של היום יהיה איך עושים הערות. אני מזמינה אותך להישאר איתי. כהשלמה להצללות, אנחנו עושים הערות בדרך כלל במקומות שאנחנו רוצים להגדיל ולהבליט. גם הערה זו טכניקה מאוד עוצמתית באיפור, בכוחה להגדיל, להרחיב, להבליט, לשנות ולהגדיר את מבנה הפנים. גם הערות הם ממש ממש כלי נשק חשוב באיפור, וצריך לדעת לעשות את זה טוב ונכון. למעשה, הצללות והערות משלימים אחד את השני. שתי מטרות להערה. אחד, להבדיל ולהגדיל, ועל ידי כך לשדרג את מראה הפנים האובלי, שהוא סימטרי והוא מבנה הפנים האידיאלי. שתיים, לתקן מבנה פנים ולקרב אותו כמה שיותר למבנה האובלי. גם הערות ניתן לבצע בשתי צורות. אחד, באמצעות מקאפ ובשלב המקאפ. שתיים, באמצעות פודרה ולאחר שלב הפודרה. מה המקומות בהם אנחנו נשים הערות? אז קודם כל באזור ה-T, פה, בצורת משולש אפשר לשים, בצורת קווים. שתיים, על האף. המטרה של הערה על האף זה כדי לייצר אף רחב. במידה ויש לך אף גבוה, לא רצוי לשים הערה, כי הוא יבליט לך עוד יותר את האף. שלוש, על עצם הגבה, בשביל להגדיל את המרחב של העין. לתת לך אפקט של עין יותר גדולה. עין בעלת מרחב יותר גדול. מתחת לעיניים ועל עצם הלחי, זה נותן לך גם פה מרחב יותר גדול, אבל שימי לב, אם יש לך שקיות מתחת לעיניים, אז לא כדאי לך לשים הערה, כי בהיר מבליט. שקיות בולטות. זה יבליט עוד יותר את השקיות. חמש, מעל ומתחת לשפתיים, זה נותן לשפתיים מראה מודגש יותר ומסורטט יותר. נקי. ומה שחשוב מאוד מאוד לדעת, זה שחשוב מאוד לטשטש את המעברים בין הגוונים. זהו להפעם, אני מקווה שנהנית. ואם יש לך שאלות, השאירי לי בתגובות, אני אשמח לענות. אם עדיין לא נרשמת לערוץ, הרשמי עכשיו. ואנחנו נתראה בטיפ הבא, ושיהיה לך אחלה שבוע. ביי!